הייתי מאוד המומה, זאת הייתה פגישה מאוד קשה. הוא היה מאוד מאוד חיוור, מאוד חלש. היה נראה בטראומה. ומיד כשראיתי אותו, ראיתי שאני לא רואה את אותו אדם שאני מכיר. אני רואה אדם אחר לחלוטין. פגשתי אדם שבור, מנטלית, פיזית. הם פגעו בו, הם הפכו אותו פשוט לצל אדם. נכנסו לחדר החקירות והחלו בשיטות קשות של עינויים, אלימות פיזית מזעזעת. בשלב מסוים, כאשר הוא אזוק בידיו וברגליו, כפות, ללא כל יכולת להתגונן, נכנסים אותם חוקרים בכירים ביותר ומתחילים כל אחד בדרכו לבצע בו תקיפות אכזריות. אלה הטרדות מיניות כלפי מרשי, פגיעה בעולם הערכים שלו, בשמירת התורה והמצוות שלו, מניעת שינה לתקופה כל כך ארוכה. הוא נמצא בחדר קר, מורידים לו את המעיל, בועטים בו, נותנים לו בוקסים, אגרופים, סטירות חזקות שקות הוא קיבל צביטות בלי סוף במקומות מאוד רגישים, מאוד כואבים, מאוד מסוכנים, שקשה מאוד לעמוד בזה. הוא אזוק, אי אפשר, הוא לא יכול להתגונן, הוא לא יכול לעשות שום דבר. מכים אותו, מרביצים לו, קושרים אותו במיטת סדום, תיאורים של כל מיני מכשירי עינויים, תיאורים פשוט מזוויעים, מזעזעים, מחרידים, קשירות בתנוחות הפוכות, הופכים אותו, ועוד פעם מפילים אותו, ועוד פעם מפילים אותו, ועוד פעם מפילים אותו, ובאיזשהו שלב צועק, די, עזבו אותי, תנו לי ללכת, לא עשיתי כלום. אבל אומרים לו, אם אתה לא נותן הודעה, אנחנו ממשיכים. בשלב מסוים, הקטין מאבד את שפיותו. הוא מתחיל לצרוח ולבכות בחדר החקירות בצורה שהוא מאבד את עשתונותיו. מסובבים את הכיסא אחורה, משהו כמו כנראה 45 מעלות, וכשהשרירי בטן לא עומדים בלחץ, אז הגב פשוט מתעגל כמו קשת הפוכה לכיוון הרצפה, הוא טען שזה כאבי תופת, שזה משהו שאי אפשר לעמוד בו. וזה דברים שהקטין הזה עובר כמעט 3 שבועות או יותר, רוב שעות היממה. דברים הללו הם רק קצה קצהו של אלימות מתמשכת, והדברים קשים לשמיעה, קשים לתיאור. אני רוצה שכל אחד יחשוב על אח, חס וחלילה, או על בן, או על שכן, או על נכד, בגיל העשרה, שעובר כאלה דברים. זה כל כך מסוכן לגוף ולנפש.